מי יותר עקשן? סתם. ברור שאתה. הם אנשים תמימים, הם לא אנשים רעים, הם אנשים תמימים. והם רואים על מה אני נלחם ועל מה אני נאבק. אני כל הזמן מזכיר לעצמי, מאיפה באתי, לאן אני הולך. גם בתי הכלא, זוועת עולמים. נקודות הכי רגישות שלהם, אני לא מפחד מזה. ישראל, זה בירוקרטיה, אתה צריך להתמודד עם יועץ משפטי הפוך. מי שרוצה שקט, צריך להיות חזק. צריך הרתעה. הנה, רואים את זה. מה? שואלת שאלות רק עליי. ויש החלטות הרות גורל. איתמר, שאלה לי, מה הדבר שאני הכי מעצבנת אותך בו? האמת היא שזה מאוד קשה, כי את בדרך כלל לא מעצבנת אותי. לא מעצבנת? וואי. לפעמים אני מחכה לראות מה את... לא, את לא מעצבנת. לא מעצבנת, וואו. ממש לא מעצבנת. מצבי טוב. אני יודע שזה לא, כאילו, מי שצופה בנו אומר, מה, איזה... לא, לפעמים אני מחכה להתווכח איתך, זה לא הולך. הנה, אז מצאתי משהו מעצבן, שלפעמים אתה רוצה לריב ואין לך עם מי. יש בזה משהו. ברוך השם. אתה היום בן 50. כן, בן 50, היית מאמינה? מדהים. תראי מה זה. כל כך הרבה. 50, כן, המסלול שעשיתי, הדרך, את יודעת, אנחנו 20 שנה, וגם לפני זה, כל המסלול הזה של להגיע מנער, שפועל למען מדינת ישראל ונרדף על ידי הפרקליטות, לפוליטיקאי שבאמת משתדל לעשות המון דברים למען מדינת ישראל, גם נרדף על ידי הפרקליטות, זה מסלול מרתק. זה מרתק. זה מרתק מאוד, וגם מה שמעניין אותי תמיד, זה בתקשורת, מי שמכיר אותך רק דרך התקשורת, מבחינתו אתה בן אדם מאוד מבהיל, מאוד מפחיד, מי שמדבר איתך 5 דקות, בסדר? פנים אל פנים, גם אם הוא לא מסכים פוליטית, והוא לא יצביע לך, הוא אומר, רגע, יש פה בן אדם, יש פה מישהו שאפשר לדבר איתו, איך אתה מסביר את הפער העצום הזה? זה קורה כל כך הרבה, את זוכרת, אתמול שהלכנו בחוף הים ובא איזשהו טייס, ובא להגיד לנו למה הוא נגד חוק עונש מוות למחבלים, פתאום דיברנו איזה 10 דקות, רבע שעה, הוא יצא לגמרי אחרת, הוא עדיין נגד עונש מוות למחבלים, הוא בעד עונש לנוח'בות, אבל לא לכל המחבלים האחרים. אבל אני חושב שבאמת את ממש מדייקת, כאילו מי שיושב ושומע ומכיר משהו אחר לגמרי, מה שהוא מכיר באולפני התבלה, הם רוצים לייצר תדמית, והם מייצרים תדמית. יש כמה כאלה שחיים לפי התדמית שלהם, אבל את יודעת מה היה לה המזל הגדול? הם כבר לא, זה לא מה שהיה פעם. היום יש רשת תקשורתית, ויש פייסבוק וטוויטר וטיק טוק ואינסטגרם וטלגרם, יש לך 1,000 רשתות אחרות, ויש את ערוץ 7 וערוץ 14 ואת גלי ישראל ועוד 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 אלוני שבת ועוד חומרים שאתה מגיע ברשת, זה בכלל, זה להגיע לאנשים נטו, בלי שום מסננת, כמו מה שאנחנו עושים עכשיו. נכון, זה הרבה פחות בועה, העולם הרבה יותר פתוח, ועדיין הם מייצרים כל הזמן בערוצי התבלה, מה שנקרא, איזה פחד, שגם השלטון עכשיו וגם אם אנחנו ננצח עוד פעם, אתה יודע, אנחנו נוציא להורג, לא יודעת, כל מי שעושה אפצ'י לא נכון. מה... אבל את רואה שזה לא ממש עוזר להם. נכון. אנחנו מסתובבים כל כך הרבה, נכון. ואת רואה את כל הציבור, ומכל הגוונים, מכל הסוגים. נכון. זה לא עובד להם, זה לא עובד להם. מה, אתמול היינו בראשון? 1,000 חיבוקים, ושני אנשי שמאל שצעקו. זה פרופורציה אחרת לגמרי, וכשאתה מסתובב, אני חושב שאנשים מעריכים את זה, שאנחנו אוהבים אותם, שאני נלחם למענם, שאכפת לי מהם. אני מסתכל על זה אתה יודעת, המציאות היא היום שונה לגמרי, ממה שהם מתארים באולפני התבלה. לגמרי אני מסכימה איתך, אבל אני חושבת שילדים של פוליטיקאי אולי חווים את זה קצת אחרת. זאת אומרת, אנחנו הולכים ברחוב, קופצים עליך, מדברים איתך, אפילו משגעים אותך ואתה עונה לכולם בחיוך, ואתה יודע, אתמול ראינו באמת עוד פעם בראשון לציון, ילד עם תסמונת דאון, מתוק, והאמא בהתחלה חששה אם לקרב אותו, ואני אמרתי אולי היא לא מסכימה פוליטית ולא נעים לה, ואחר כך הבנתי שהיא רק לא ידעה אם תוכל להכיל את החיבוק והנשיקה, ילד מתוק, וחיבקת אותו עוד פעם, וכל הדברים האלה
בעיניי זה מדהים, ואתה יודע מה, גם כשאני נמעכת בשביל האנשים שקופצים עליך, זה אחלה. אבל הילדים, זה יכולה להיות התלבטות. האם להצטרף לאבא לשוק? למה? את באמת חושבת שאחד מהילדים שלנו, וזה היה יכול להיות, אבל אני מסתכל על אחד-אחד. שוב, על אמונה, על שירה, על דוד, על אורי. אני לא רואה שמישהו מהם יש לו איזשהו טראומת אבא הפוליטיקאי. בדיוק הפוך, אני חושב שהם לפעמים מנצלים קצת את זה שאבא פוליטיקאי. שובל בעצמו, הוא לא יודע, פוליטיקאי, לא לקרוא לזה פוליטיקאי, כי הוא לא פוליטיקאי, אבל הוא לא פרייר של אף אחד. יש לו עמדות ברורות. יש לו עמדות ברורות, ויש לו הרבה חברים, שהם גם חברים שלי. וגם אחרים, אני לא חושב, אני מקווה, שאם מדבר איתם עוד 15, 20, 30 שנה, אף אחד לא יבוא ויהיה טראומטי ויגיד, אוי, לא. היה לי אבא פוליטיקאי. הפוך, מכמות האהבה. הם אומרים לעצמם, אם אני הולך לשוק עם אבא, זה אומר שיקפצו עליי 200 אנשים, 300 אנשים. נכון. אז אני מתלבט אם זה שווה לי את ההנאה שבאהבה. ועובדה שכולם ובסוף הם באים. וכולם רוצים לבוא לשוק, ולא רק זה, איילה. אני חושב שיש יותר מזה, שהם גם, יש להם את התשומת לב שלהם. זה לא משנה, שאם בשוק גם 300 ו-400 ו-1,000 ו-2,000 חיבוקים ונשיקים וסלפי, תמיד אני 20 דקות יישב עם הלל באיזה מסעדה ונדבר. רבע שעה אני אקח את דוד ציון ואת אורי צבי לחנות ממתקים ותקנו מה שאתם רוצים. ותמיד אתה גם בודק מה כל אחד אוהב ודואג. נכון, אני חושב שהפחד הגדול שלי תמיד היה שלא נפספס, שאני לא אפספס את הילדים. ואני חושב שהיום, אפילו בתקופות הכי, את יודעת, של מלחמות שעברנו, ואני קבינט מצומצם, ועשו כל היום וכל הלילה, ותמיד אנחנו משקיעים את 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה, לפעמים יותר, לפעמים גם יום בצימר, חצי יום ביום כיף, חדר בריחה, מסעדה. אין ספק, הם מרגישים את אבא. הם מרגישים את אבא, וזה מאוד חשוב לי, כי את יודעת שיש פוליטיקאים אחרים, שאמרו לי, אנחנו לא הרגשנו את הילדים שלנו, אנחנו פספסנו אותם, אני לא מוכן לפספס את הילדים שלי. אתה לא מפספס אותם. אני אומרת לך שהם מרגישים אבא. גם כשאתה חוזר ממש 2 לפנות בוקר, וגם כשאתה יוצא 6 בבוקר, הם יודעים שיש אבא, הם יודעים שיכולים להרים טלפון, הם יודעים שהם יכולים לבקש סרטון לחבר, הם יודעים שאבא שם. זה נכון. ואני חושב שהם חיים גם חיים של שליחות, כאילו הם מבינים מה אני עושה. הם יודעים כמה זה חשוב לאבא, כמה זה חשוב למדינת ישראל, כמה זה חשוב לעם ישראל, והם מבינים את זה, הם מבינים ערכים, והם רואים על מה אני נלחם ועל מה אני נאבק. בואי, בסוף אני נאבק כדי שבני הדור שלהם יוכלו לחיות כאן בשלום, בלי לפחד, בעוצמה חזקה. ברוך השם. נכון. בסדר, יש אבל עדיין ציפורים עם הילדים, שפחות מוכרים, כמו הלל שבאזור התיכון שלה, פתאום איזה איש קפץ עליה, ואמר לה, מה זה? ואבא שלך, נכון? ודווקא התיכון התנהג בצורה מעוררת כבוד, והרחיקו אותו ואמרו לו, אתה יותר לא מתקרב לאזור, ואם צריך נטפל בזה. נכון, אבל יש יותר פעמים, נכון. שהלל ואני הולכים להופעה של פר טסי, נכון. ופתאום מהבמה אומר, הנה בן גביר נמצא נכון. כאן, אני חושב שיש להם יותר פעמים, שהם מאושרים, ושוב, זה נכון, הם משלמים מחיר. את משלמת מחיר מאוד מאוד גדול. ואת יודעת, כמו שאני אומר לך כל הזמן, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועת. אני יודע כמה את משלמת, ואני כל כך גאה בך, וגאה בילדים. אני חושב שאנחנו עושים באמת, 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 הכוח שלי, חלק גדול מהכוח שלי, זה אתם. זה מה שהבית ממלא אותי באנרגיות. באמת ממלא אותי באנרגיות. הבית באמת כיף להיות בו. דווקא אני שמחה שהילדים לא רואים רק אהבה, כי בדרך כלל זה המון אהבה, אבל הם רואים מדי פעם גם משהו אחר. א', כדי שהם יבינו שהעולם הוא הרבה יותר רחב מזה, כי אין מה לעשות. רוב העם הוא ימני, ורוב העם הוא מסורתי, וזה מה שקיים, למרות שבתקשורת זה נראה הפוך לגמרי ברשתות הרשמיות, מה שנקרא. ודווקא לראות שיש גם משהו אחר, ואנחנו צריכים לגדל עמוד שדרה, ולדעת, סליחה, היו תקופות ארוכות שאתה לא היית האדם הנערץ ברחובות, ועדיין אמרת, זאת האמת, ואני הולך איתה. זה כן חשוב לי שיהיה את זה לילדים. אני בדיוק דיברתי עם הלל על זה שהם לא, היא קצת זוכרת, אבל היו תקופות אחרות לגמרי, היו תקופות שהמשטרה רדפה אותי.
ואני חושב שהיום הם מרגישים אחרת לגמרי, אבל עוד פעם, פוליטיקאי צריך גם לדעת שהכל זמני בחיים. ואני רוצה שהזמני הזה יהיה ארוך מאוד, אבל אני כל הזמן מזכיר לעצמי, מאיפה באתי, לאן אני הולך, ולא להתבלבל גם, לא להתבלבל, אתה יודע שיש כל מיני פוליטיקאים ששוכחים מאיפה הם באו. אני כל הזמן, כל דקה, מבטיח לעצמי, זוכר מאיפה באתי, לאן אני הולך, ומה אני עושה, מה אני רוצה לעשות, מה המטרות, מה היעדים, מה הכיוונים. בלי לשכוח את הדבר הכי חשוב, שזה אהבת ישראל. לאהוב את העם הזה, לאהוב, לחבק, להרגיש, לחוש, ובעיקר לתת הנשמה ואת הלב בשביל כולם. אתה זוכר את ההתחלה? כשהתלבטנו אם ללכת לפוליטיקה בכלל, את כל הדיונים האינסופיים? אני זוכר את מועד ג' שאחרי שקיבלתנו 19,000 קולות, ודווקא מועד א' הייתה את ההזדמנות, מועד ב' הבאנו 88,000 קולות, שזה הרבה. במועד ג' שרימו אותי וזרקו אותי ב10 דקות לפני, ולא רצו להכניס אותי לרשימה. והיינו עם תקציב אפסי לחלוטין. ברצנו בניגוד לכל הסיכויים. עם האמונה. חצנו חכים. ואני זוכר ממש אז, שאני אמרתי, זהו, די, אני רוצה להפסיק עם זה. משרד עורכי דין, דווקא היה מאוד מאוד מוצלח המשרד, ואמרתי לך, אני זוכר את זה. אם אני ממשיך ככה כעורך דין, כל ילד, ויש לנו 6 ילדים, נסדר לו בית, אני נוכל לקנות לו בית, מהכספים שנרוויח במשרד. ואת התעקשת ואמרת, לא, בוא, אל תיכנע, אל תישבר, יש לך חלום. ובואי, זה ברוך השם, 1000 פעמים ברוך השם, זה הצליח, וזה המון המון בזכותך, אלה, שאת לא רצית שנוותר ושנלך עם הדברים. לפעמים זה לא היה פשוט, חודשים שלמים לא עבדתי במשרד, אלא עשיתי עסוק בעשייה הפוליטית או קמפיין של בחירות, אבל זה בסופו של דבר השתלם. תראי, הגענו, ואני מקווה איך אומרים, 50 שנה האחרונות, שיהיו עוד יותר ועוד יותר, עוד יותר ועוד יותר 50 שנה הבאות, כמה שיותר וכמה שיותר נצליח וכמה שיותר נעשה, ובסוף יש לנו מטרה. יש מטרה. אני אגיד לך גם, לי היה ברור שאתה צריך להגיע לשם, כי כל בוקר אתה קם ואומר לעצמך, איך אני יכול לעשות לעם הזה טוב יותר? מה אני צריך לעשות כדי שיהיה פה יותר טוב? ולהיות עורך דין זה מעולה, אבל זה לטפל נקודתית, אחד, ואתה רצית כל כך להשפיע רחב, ואני חושבת שאתה במקום הזה. זה בדיוק מה שדודו רותם, זיכרונה לברכה, אמר לי. זוכרת, עורך דין דודו רותם, הוא אמר לי, תשמע, עורך דין, משפיע על 1, 2, בפוליטיקה אתה משפיע על רוחב, ואני רואה את זה בהרבה מאוד דברים שעשינו. תשמעי, כל החלטה שקיבלתי במשרד הייתה מאוד מאוד משמעותית, ויש החלטות הרות גורל. אתה מקבל החלטה לעשות את הרפורמה בנשק, וזה מציל חיים של אנשים, ופתאום במקום 8,000 נשקים בשנה וחצי, שהיו 240,000 נשקים, רישיונות לאקדחים בשנה וחצי, וזה משפיע, אתה רואה ציבור שלם, עד היום באים אליי אנשים, תראה, זה בזכותך, זה קיבלנו בזכותך, וכל החלטה כזאת היא החלטה חשובה ומשמעותית, ואנשים לא תמיד יודעים גם, שלפני ואחרי כל החלטה כזאת, זה ישראל, זה בירוקרטיה, אתה צריך להתמודד עם יועץ משפטי כזה, ועם אירוע כזה, ועם מישהו כזה שסע, ועם בג"ץ, ועם 1,001 דברים, וברוך השם, שמעי בואי, אנחנו אחרי 3.5 שנים כמה אני במשרד הזה, ועוד דבר, הפסקנו את הקייטנות, שינינו את המדיניות בבתי הסוהר, הנשקים, רפורמת הנשק, פתאום מ8,000 אקדחים ל240,000, סך הכל הכללי, לא שנה וחצי, הסיכומים כלליים, אני זוכר נכון, המספרים היו שלפניי 150,000, היום, אחרי הכהונה, רק כהונה של 350,000, כאילו, עשיתי מה שעשרות שנים לא עשו ביחד. העלאת משכורות שוטרים, הקמת המשמר הלאומי, באתי עכשיו מישיבה בנושא הזה, איזה כיף. מה לנו את המשמר הזה לפני 7/10, זה יכול להציל חיים, רק שבירוקרטיה ועוד פרוצדורות, וכל הזמן הגבילו. חוק עונש מוות למחבלים, שזה היסטוריה, הם מתים מפחד החיים בבתי הכלא, השינויים בהר הבית, כל מה שקרה בהר הבית, את זוכרת, את יודעת את זה, יהודי שמתפלל, התפלל לפניי, ישר מעצר וחקיר, והיום מדיניות היא לגמרי אחר, אנחנו ריבון בארצנו, הרמדאן הכי שקט, האגב ללוחמים ולשוטרים שאני נותן, כל כך הרבה דברים,
ועוד וי, עדיין לא הצלחנו בהכל, אבל זה היסטוריה. שכחתי גם לדבר על הריסות הבנייה, 5,000 בתים בנגב, בתים לא חוקיים שנהרסו. שוב עוד פעם, הרעיון שזה דברים שאף אחד לא נגע בהם שנים רבות, מה שאני אומרת לאנשים, זה לא רק ששרים לא נגעו בזה שנים רבות, גם הרבה מהם התייאשו מראש. ראו את כמות הבירוקרטיה, וראו את בג"ץ, וראו את הייעוץ המשפטי, ואמרו די, תעזבו אותנו. אז נשנה קצת, שלא יציקו לנו יותר מדי, שלא יזמו אותנו לחקירות. זה הרבה יותר מזה, לפעמים זה שיטת מאפיה. כן. זה מאפיה של ממש. כי אם אני לא רוצה לקדם קצינה, ואני מקבל איום, רינת סבן, ואני מקבל איום מלשכת היועצת המשפטית, איום מפורש, שאם אתה לא תקדם אותה, אנחנו נתמוך בפיטורים שלך. זה מאפיה, אין לזה הגדרה. פעם דיברנו על זה באיזושהי שיחה, אמרתי דבר הנכון, שרים אחרים מפחדים. אני, ברוך השם, שאני באתי ממקום אחר, הרדיפה כלפי הייתה עוד הרבה לפני, הכתבי אישום נגדי היו עוד הרבה לפני. זה לא מפחיד אותך. כן, הם אומרים עבריין, על מה כתבי האישום שלי היו? הייתי כמו קפלן. היית הרבה יותר עדין מקפלן. בחיים לא שרפת כביש ראשי. נכון, סטיקר לגרש את האויב הערבי, התקהלות אסורה, סטיקר... ומודעות על משהו על הר הבית. כן, כן, פעילי כך לשעבר חתום עליהם שם בזה, גרפיטי, עוד גרפיטי, כאילו אלה הדברים שהפרת צו מנהלי, עוד הפרת צו מנהלי. הם חוסמים 90 שעות, שורפים את איילון, והם גיבורי תרבות, או לפחות לוחמי חופש. לוחמי חופש. וכשאנשי הימין, ובמיוחד אתה עשיתם את זה, אז הייתם סוג של עבריינים, ורודפים אחריכם, ומציקים לכם. אבל את יודעת, אמרו לי בהתחלה, תתבע אותם שאומרים לך לך עבריין. למה צריך? למה אני לא סופר אותם? שיגידו מה שהם רוצים. כולם יודעים שזה הפוך. מה שהם אומרים, רק הפוך. אגב, זה מיעוט שבמיעוט. לגמרי. זה באמת מיעוט שבמיעוט. אנחנו, את יודעת, הג'וש בריינר וחבריו. זה מיעוט. והרוב איתנו, ואת יודעת, גם אלה שלא איתנו. נכון. הם מבינים, מעריכים ומבינים. רוב האנשים שבוחרים לשמאל הם אנשים תמימים, הם לא אנשים רעים, הם אנשים תמימים. מבטיחים להם שלום ושמחה ומבטיחים להם זה, הנה הטייס הזה שפגשנו אתמול. הוא עוד מאמין שיכול להיות שלום. כי הוא רוצה חיים שקטים, זה מה שאנשים חולמים. אז מבחינתם אם יש איזושהי אפשרות, ברור שזה מספיק. זה עובד בדיוק הפוך. מי שרוצה שקט, צריך להיות חזק. צריך הרתעה. הנה, רואים את זה. השילוב. השם עוז לעמו ייתן, השם ברכתם בשלום. אתה רוצה לשלוט, השילוב, נכון? תהיה מנהיג חזק. השילוב תהיה חזק, הקשוח תעשה שעשית, דברים חזקים. גם של נשקים. כשאנשים מסתובבים עם נשקים ומחבל אומר, אוקיי, ירצחו אותי פה לפני שאני מתחיל לרצוח אחרים. גם בתי הכלא, גם התנאים הקשים, ועכשיו עונש מוות למחבלים, וגם כיתות כוננות עם נשקים ארוכים. כל הדברים האלה ביחד, מחבל בא לרצוח, ואומר, רגע. פעם היה לוקח 5 דקות, בסדר? עד שהיו מנטרלים אותו. הוא היה אומר, יאללה, נרצח 3-4 יהודים, נפצע עוד כמה, בסדר, הלאה, גדול. פה גם זה רק 40 שניות, מקסימום דקה, עד שמחסלים אותו, אם לא לפני, עם כל הכמויות נשקים. הוא גם אומר, אזרחים יש להם יותר בקלות להוציא נשק ולירות, גם לא עושים להם שום דבר כשמגנים על עצמם. גם בתי הכלא, זוועת עולמים, מי רוצה להיכנס לבית כלא של המג'נון הזה, ועכשיו גם עונש מוות, אז אם הוא ניצל מהפיגוע, הוא עוד הולך למות. אומרים, למה? ורואים את זה. רמדאן הכי שקט, שהיה מזה מעל עשור. זה עובד, צריך להיות חזקים. זה עובד, רואים את זה. אבל אנשים לא תמיד מבינים את זה, כי תרבות המערב היא תהיה נחמד וחמוד, והאריה יהפוך לעכבר. אז אנחנו עכשיו בפינה זוגית של מי יותר, ונתחיל. מי יותר עקשן? סתם. ברור שאתה. עקשן ברמה. מי יותר רגיש? אתה. מי יותר דרמטי? מה? שואלת שאלות רק עליי. לא יודעת מה יש. מי יותר בשליטה? אתה. מי מבקש סליחה ראשון? אני לא יודעת. אני? נניח. למרות שכמעט לא צריכה לבקש. מי משאיר דברים בסלון? שנינו. אנחנו שנהיה בריאים. יש עוד שאלות? והיא לא רוצה עוזרת, זה הבעיה. לא מצאתי מישהי כמו שצריך, מה אני אעשה? לפעמים אני רואה את זה ואומרת, יאללה, אני כבר אעשה את זה לבד. זה יעזור. זה נכון. זה דבר שעוזר. זה נכון. אתה רוצה לשאול מי יותר אתה? מולי רעיונות. לא, פחות או יותר, זה סיכם את האירוע. אז יש לנו פה עוד פינה מעניינת. זה סדרת שאלות מהירות שצריך לענות במילה אחת או. בסדר? בואו נתחיל, יש לנו 60 שניות לזה. כנסת או בית? בית, בטח שבית.
רעש או שקט? שקט. רעש. אמת או פשרה? אמת. אמת, אני... פעמים, אבל תלוי. זהו. לאחרונה, אני גם, עוד פעם, בפוליטיקה אתה מבין שיש דברים שאתה צריך כן. להתפשר. לא כל דבר זה עיקרון ולא כל דבר, אתה לא יכול לפתוח 1000 מלחמות. אתה צריך לבחור את המלחמות, שם אין פשרות, שם יש דברים ברורים, קווים אדומים, אבל יש לך גם דברים שאתה יכול להבין שבסדר, אני משפר לאחור, אני מנווט, אני זה, לא כל דבר זה למות או לכבוש את ההר. ובדברים הבין-אישיים, האישיים, בוודאי שהרבה פעמים עדיף פשרה, ברור לנו. נכון. לא כל דבר הולכים עם האמת עד הסוף, אחרת... חד וחלק. סתם, נכון, זה לא מגיע לשום מקום. עוד פעם, בעקרונות... בעקרונות החשובים, בוודאי. כן, אבל יש הרבה דברים שבהחלט אפשר לדבר עליהם. נכון, שהם ספונטני ומחושב. זה שילוב, עוד פעם, הרבה פעמים יש לי את הספונטני, אבל הרבה פעמים, היום בוודאי אני מבין שצריך לחשוב, לספור עד 10, והרבה מאוד דברים שאנחנו עושים זה מתוך מחשבה, זה מתוך... וגם דברים שנראים לפעמים ספונטני, הרבה פעמים אתה מדייק אותם, ואתה בסך הכל חושב עליהם, וחושב עליהם תקופות ארוכות. נראה לי שמבין שנינו אתה הרבה יותר מחושב, אני הרבה יותר ספונטנית, אבל נכון, אתה צודק. מתוק או מלוח? נו, מתוק. מתוק, גם אני. חופשה בחו"ל או בישראל? ישראל. ישראל לוקחת. היינו בחופשה איפה היינו? היינו בקפריסין. היינו בקפריסין. כן. היה נחמד, אבל אין על ישראל. אילת. בדיוק, זה סוג של אילת היה. פי כמה. למרות שגם בקפריסין היה כיף, היה... טוב, אנשים טובים. היה הנאה, אנשים מצוינים. אבל ישראל זה הבית. נכון. חוץ מזה שיש פה הרבה יותר אוכל כשר. זה נכון. משפחה או קריירה? משפחה זה הדבר הכי חשוב, אבל אני חושב שכדי לדאוג למשפחה צריך לעשות קריירה טובה למען עם ישראל. ומה זה קריירה? אני רואה את העבודה שלי כשליחות. אני גם חושבת, זה לא קריירה קלאסית. האנשים לא תמיד מבינים כמה אתה משקיע בפוליטיקה, וכמה זמן אתה עובד, וכמה זמן אתה נותן, זה עבודה מאוד קשה. באים אליי לפעמים אנשים ברחוב, אני רוצה להיות חבר כנסת. זה המון עבודה, זה המון עבודה. אז אתה יודע מה, נדבר על זה אחרי הפינה. אז זה נקודה שהיא מעניינת. המון עבודה. זה נקודה שהיא מעניינת, נדבר עליה אחר כך. לרקוד או לשיר? אני אוהב לשיר. אני אוהב לשיר. אתה גם שר יפה. יכולת באירוויזיון, יכולת להגיע ל... רואים שאת לא אובייקטיבית, אבל בסדר. אשתי. ספורט או ספה? אני חושב שהספורט, זה כיף. אני כל הזמן מזהה את זה שאני יוצא להליכות, ועכשיו גם קצת חדר כושר, ממש כיף. וכשהייתי בגיל של דוד, שיחקתי בבית"ר ירושלים, את יודעת את זה. ואני אוהב כדורגל. מאוד, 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 מאוד. ולמרות זאת, אחרי הוא מפרך. כיף לשבת על הספה עם איזה כוס, לפעמים כוס יין, לפעמים כוס פפסי מקס, וכיף. אז אני אגיד לך שתמיד אני מעדיפה ספה, אבל אני מבינה את החשיבות של הספורט. שליטה או זרימה? זה לא, עוד פעם, זה לא סותר. זה תלוי במה, יש דברים שאתה צריך לשלוט, ולפעמים תזרוע, והכל בסדר. במיוחד עם הילדים, זה לבוא, ויאללה, מה אתם רוצים לעשות, כן. לילה או בוקר? אתה עובד 24, אני לא יודעת אם זה משנה. זה לא כל כך שנה. לא יודעת אם אתה שם לב, אתה אבל גם צריך להבין שכשאני ראשון ב-2-3 לפנות בוקר, אז הבוקר שלי לא מתחיל ב-5 בבוקר, אלא הוא קצת יותר מאוחר. ועדיין מתחיל מוקדם מדי. 7:30. ואני אומרת לך כל פעם, או שתבוא לישון יותר מוקדם, או שתישאר קצת לישון יותר מאוחר. אז את הרופאה אמרה לי, אוי ואבוי לך, עולים ל5 שעות שינה. לגמרי. אחרון, רגש או שכל? תראי, השכל זה דבר מאוד מאוד חשוב שפוליטיקאי בדרך כלל מונחה לפעול רק על פיו, וזה אחת הבעיות, שזה אסור רק על פי השכל. להפעיל את השכל צריך לחשוב, אבל גם לרגש יש מאוד מאוד מקום. אני מכיר פוליטיקאים שכאילו זה רק שכל, זה רק כאילו תוכנת מחשב כזה, זה לא נכון. לרגש יש מקום מאוד מאוד חשוב בעשייה שלנו. כי עובדים בני אדם. נכון. בני אדם זה לא מחשב. נכון. בני אדם יש עוד דברים מעבר. נכון, ממש. אבל באמת על הקריירה זה היה מעניין, כי הרבה מאוד אנשים אומרים לעצמם, רגע, אני רוצה להיות גם חבר כנסת, זה נראה מגניב, אתה מצטלם ואתה מתראיין ואתה עומד על בימת הכנסת, והם חושבים בעצם שבזה זה מסתכם. אז זהו, שלא, אתה כל כך הרבה קורא ולומד וחוקר. יש כמובן חבר כנסת שבאים רק כדי לעשות את הסיבוב. אני גם כשהייתי באופוזיציה, קראתי הרבה מסמכים, למדתי, חקרתי, גם היום. אתה קורא, אתה לומד, אתה חוקר, אתה מתייעץ, אתה עושה ישיבות, אתה עושה... האירוע הזה כביכול הוא לא אירוע... כן, רואים אותו אנשים, טוב, נו, זה פשוט, הוא בא, צועק, הולך, לא, ממש לא. ובכנסת יש לך ועדות, ואתה, אם אתה באמת רוצה להיות חבר כנסת רציני, אז אתה משקיע.
ואתה לומד נושא, ואתה מתייעץ על הנושא, ואתה קורא חומרים, והיום כשר זה הרבה יותר, החומרים, כמויות החומרים שאני קורא, חומר מודיעיני, כל יום כל כך הרבה חומרים. גם הישיבות, זה הרבה יותר אפורמי. ואתה חייב להכין את עצמך לפני ישיבה. אתה צריך לדעת על מה אתה הולך, ומה אתה מדבר, ומה אתה עושה. אתה יושב וקורא מסמכים, עכשיו היום הייתה לנו ישיבה על מירון, הערכות לקראת מירון. פה ישבתי וקראתי את כל הפעמים, הישיבות של לפני שנה, לפני שנתיים, לפני 3 שנים, את כל ההערות, את כל היישומים, את כל הלקחים. ובאתי לישיבה, וזה הרבה יותר חזק, כי אתה יודע בדיוק להגיד להם, חבר'ה, על זה לא שמתם לב. חבר'ה, מה עם הדבר הזה? חבר'ה, כאן, עשינו את זה בעבר, וזה לא הצליח. כן, זה עבודה, זה עבודה מאתגרת, מפרכת, אבל מאוד מספקת. זה ברור, אבל נראה לי שאפשר לסכם את זה שזה 20% שואו, מה שנקרא, 20% על לעמוד מול הקהל, בתקשורת, בלדבר, ו80% עבודה שהיא אפורה סך הכל. אבל אתה יודעת, גם כשאתה כביכול נותן את השואו הזה, אז יש כאלה שבאמת נותנים שואו, ואחרי זה אתה פוגש אותם עם אחמד טיבי במזנון הכנסת מסתחבקים. לא, אצלי זה לא שואו במובן הזה, אני אמיתי, אני צועק עליו, אני באמת מאמין בזה, לא מחליף איתו מילה של שלום, כי הוא בעיניי יועץ של טרוריסט, הוא טרוריסט, הפעם טרוריסט, היום טרוריסט, פעם תומך טרור, היום תומך טרור. נכון, הוא בעד השהידים. וכן, ואני לא משחק משחקים. יש כאלה שזה באמת רק לבוא, לתת שואו, לדבר, זה. לא מבחינה הזאת, מהבחינה של ה-20% שאתה עומד מול הקהל, שזה החלק התקשורתי, הציבורי, זה שמעניין אנשים ובגלל זה הם רוצים להיות פוליטיקאים, ו80% ישיבות שהן לפעמים ארוכות ומייבשות, והרבה חומר קריאה, והרבה עבודה סזיפית. ופניות ציבור, וייעוץ משפטי. ווואטסאפים, וייעוץ משפטי, ואלה ואחת דברים שאתה עושה, ומקבל, ופועל, וכן. ועוד משהו, לפני הפינה שלך, עוד משהו שגם נראה לי מעניין אנשים, כי הם רואים את זה אחרת. הם מבחינתם, כשבן אדם הולך עם שמירה, וואלה, זה מגניב. עכשיו, אני רואה את זה, שזה מגניב יום-יומיים, זה הופך אותך למשהו מיוחד יום-יומיים, אבל אחר כך זה גם דורש. לתאם כל יציאה. כל פעם שאתה יוצא, וכל פעם והכי, לפעמים, לא רוצה להגיד מציק, אבל אתה צריך ללמוד לחיות עם זה, זה שאתה הולך בשבת, אנחנו יוצאים לטיול כל שבת אחר הצהריים, יש מאחורינו... יש מקדימה, יש מקדימה ויש מאחורה, ויש מקדימה ויש מאחורה, ואז אנחנו מתלבטים כמה לרחל. אבל אתה גם יודע אתה גאה בהם, הם מוכנים לספוג כדור בשבילך. הם עושים עבודת קודש, והם באמת... עושים עבודת קודש, ותשמעי, את יודעת מה? כשאתה מגלה היום בפעם, אגב, השמינית, סיפרו לי עוד פעם? כן, עכשיו עוד פעם, שניסו לרצוח אותי, ולרגל אחריי כדי להביא מידע, ואתה אומר, בואנה, אני נוגע להם בנקודות הכי מרגיזות, הכי כואבות להם. זה כואב להם מה שאני עושה. מה זה הפעם? ממזרח ירושלים? לא, זה מרגלים שקיבלו כסף, כן, מרגלים מאיראן שקיבלו כסף. טוב, אתה סלב באיראן, אם אפילו הם טורחים לחפש אותך. אבל את יודעת מה? זה כזה, כנראה, אני נוגע בנקודות. נקודות הכי רגישות שלהם. אני לא מפחד מזה. לא מפחד מזה. זה אני יכולה להעיד, וגם ההבטחה צריך להגיד באמת שהם באמת עושים עבודה מדהימה. שפו גדולה אין שום תלונות, אבל צריך להתרגל. ליחידת מגן, ולשירות הביטחון הכללי, ולשירות בתי הסוהר. ולמשטרה שהרבה פעמים באה לעזור. ולמשטרה שעוזרת ועושה, למגע, וכולם באמת, ולבורא עולם, שאת יודעת, פעם אחר פעם מציל. כן, פעם שמינית זה לא מעט. כן. תגידי, אני רוצה לשאול אותך עכשיו כמה שאלות. נעשה היפוך תפקידים. מה הדבר הכי קשה בלהיות איתי, בתוך כל זה? אני לא רואה משהו שהוא קשה. שום דבר. הכל... סך הכל אני חושבת שהחיים שלי טובים. אני באמת, אנשים לפעמים אומרים לי, תקשיבי, אנחנו יודעים את כל מה שאת עוברת. כן, נכון, אבל אני יודעת להרחיק ממני. אז מישהי צועקת עליי ברחוב, אז אני אומרת, בסדר, זכותה לחשוב משהו אחר. היא החליטה לעשות את זה בצורה של צעקות, שיהיה לה לבריאות. מה זה קשור אליי? אתה מבין? מישהו רוצה להעביר מסר, הרי היא הייתה יכולה לעשות את זה גם בוואטסאפ, שדי מפורסם, בהודעה. זה שאלה. לא, אבל זה לא הכיוון הזה. אני שואל דווקא מכיוונים אחרים. בואי, את הרבה שעות לבד עם הילדים. אני לא תמיד נמצא בבית. יש לילות שלמים שאני מגיע פתאום ב2, ב3 לפנות בוקר. מה... אז זה אני אגיד לך, זה נכון. זה הרבה פעמים יכול להיות מאוד עמוס, אבל נראה לי שבגלל שאני בחרתי בזה,
ובחרתי בזה עוד מההתחלה, עוד כשהיית עורך דין מבחינתי, היית עדיין איש ציבור, והיה מאוד אכפת לך, והיית משקיע המון שעות מעבר לעבודה בדברים ציבוריים. אז אני מרגישה שזה חלק מהבחירה שלי, והיא בסדר. ואתה יודע מה, אני גם למדתי לשחרר. אם עשיתי היום הרבה דברים ולא הספקתי לשטוף את כל הכלים בכיור, אז נלך לישון עם כיור עם כלים. הכלים יחכו לי למחר, בוודאות, בדקתי את זה. אז לא קרה כלום. ואם הילד היום לא עשה שיעורי בית, נשלים איתו מחר. והדבר הזה הוא מוריד איזשהו מפלס לחץ שאולי יש אצל הרבה בני זוג של פוליטיקאים, של איך אנחנו מספיקים ואיך... בסדר, הכל בסדר. העולם לא קורס. מה אני לא מבין על החיים שלך לצידי? יש איזה דבר שאני לא... אני חופרת לך מספיק, ואני אומרת לך כל מה שאני רוצה היטב, וגם כשאין לך זמן, אני מוצאת זמן. אני אחכה ל-12 בלילה ואני ארים טלפון. אני מספרת הכל. מתי הרגשת הכי גאה בי? וואו, בהרבה מאוד מקרים. קודם כל, בכל מערכות הבחירות. כי אני יודעת כמה זה קשה, וכמה זה לעמוד למבחן ציבור פעם אחר פעם, וכמה זה כן להחזיק בעצם גם את העמדות, וגם להעביר אותם בצורה טובה. כמובן גם בחוק עונש מוות למחבלים שעבר, ובכל הדברים, אבל אתה יודע מה? בדברים הקטנים. אנחנו הולכים ביחד, לי כבר אין סבלנות לדבר עם אף אחד, בסדר? חייכתי היום מספיק, שלום, שלום, תודה. מישהו באמת יאמין לך שאין לך סבלנות, יש לך... יחסית, בסדר, אתה יודע. אז צריך לספר לצופים איך נראים הדייטים שלנו שאנחנו יוצאים. את מדברת איתי על 1,000 תלונות שקיבלת. נכון. אני הולך בפארק ושואל אנשים, יש לך נשק, יש לך נשק, יש לך נשק, יש לך נשק. על זה אני בדיוק מדברת. אחרי שכבר דיברנו על כל התלונות שקיבלתי ועל כל הנשקים שאתה בודק וכל השוטרים שאתה מחבק בדרך והכל, יש איזה שלב שאומרת, זהו, אני מיציתי את היום, 10 בלילה, 11 בלילה, אמרנו שלום למספיק אנשים, תודה. ואז עוד מישהו ניגש אליך עם איזה בקשה, ויש לך סבלנות עליו. ואתה יודע לחבק, ואתה יודע להגיד, תפנה וננסה לעזור. וואי, זה מדהים. בעיניי, זה הדברים שמראים לי שאתה באמת אכפתי, וזה לא רק בשביל, כי אתה חבר כנסת ואתה חייב, אתה באמת אכפת לך מהאנשים. ואגב, מישהו בא אליי, לא יודעת, לפני כמה ימים, ואמר לי, אני פניתי לאיתמר לבקשה, אני לא מצביע ימין בעיקרון, אני לא בחבורה שלו, אני לא קשור אליו, הוא לא חייב לי כלום, ואני הגשתי לו בקשה לוואטסאפ, כי סתם חברים אמרו לי תנסה, ואמרתי להם, למה שהוא בכלל יתייחס אליי? ואמרו לא תנסה, הוא עונה, והגשתי לו בקשה, והוא ענה לי אני אשתדל לעזור, הפנה את זה וזה באמת עזר, ותדעי לך שאני לא מכיר חברי כנסת כאלה, ואני מעריך. אתה יודע, זה מהבית, אני חושב שזה ממש ינקתי, מאמא שלי, זיכרונה לברכה, שבאמת הייתה, כל הזמן דיברה, היא הייתה אשת אמת, באמת אשת אמת, אמיתית מאוד, ואוהבת מאוד, כן, זיכרונה לברכה, ומאבא זיכרונה לברכה, ואני כל הזמן הייתי מעורב, היה אכפת לי. בכלל, כל ההגעה שלי לפוליטיקה, לתנועת כך בזמנו כשהייתי ילד, זה היה כי ראיתי עוד רצח ועוד רצח, ואמרתי, חייבים לעשות משהו. אז הייתי פעיל בנאמני הר הבית, ואז במולדת, ואז עברתי ממקום, רציתי באמת לעזור ולשנות, כי אכפת, וכן, עד היום אכפת לנו מאוד, לי, לך, וזה, אני חושב שזה עובד, אנשים מרגישים שאכפת לנו, אנשים מרגישים שאכפת לנו. לגמרי. רגע, מה? אלישמע? יש לנו דקה. בואו עוד חצי דקה על הקו, זהו, כולם על הקו. כולם על הקו, אז אני... אז נסיים פה. תסיימו את זה ככה, שאתה יש מצריך... כן, אז איתמר, אתה צריך ללכת לשיחה בטלפון האדום. אנחנו נעצור פה, ונמשיך בבית. כשתגיע. להתראות, כל טוב. אוהבת.